היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. תחשבו שאת הספרים שהילדים שלנו קוראים, היו כותבים, would have been written, היו כותבים פרופסורים. זה קצת קשה, כי בדרך כלל פרופסורים גדולים לא יודעים לכתוב ספרים לילדים, אבל זה בדיוק מה שעשה פרופסור אורן הרמן. הוא פרופסור גדול הרבה שנים להיסטוריה ופילוסופיה של המדע. מדע זה science. והוא כתב הרבה מאוד ספרים למבוגרים, for adults, וספר אחד הוא כתב על מטמורפוזה. מטמורפוזה בעברית אין לנו מילה, אנחנו יכולים להגיד שינוי צורה, a change of form, בסדר? שינוי צורה. והוא כל כך אהב את הרעיון הזה של מטמורפוזה. הוא אמר 75% מהחיות, 75% עוברות מטמורפוזה. אני הייתי בשוק. והוא חשב שזה מאוד חשוב מבחינה פילוסופית וגם פסיכולוגית בשביל ילדים להבין ולקרוא על מטמורפוזה של חיות. אז הוא כתב עכשיו סדרה של ספרים בשביל ילדים על מטמורפוזה, באתר של הארץ הם עשו כתבה, ראיון, ראיון איתו, וזה ראיון כל כך מעניין, אני חשבתי שאנחנו נקרא את זה ביחד. אז בואו נראה. קודם כל זה אורן הרמן, זה הפרופסור, ופה כתוב, בספרו החדש, in his new book, בספרו החדש מסביר אורן הרמן מה אפשר ללמוד מצפרדע, from a frog, על שינוי, about change, פחד, fear, והתחלה מחדש, אוקיי? אנחנו כבר מבינים את הסטייל של הכתיבה שלו. אז הוא מתחיל קודם כל לדבר על חיה שקוראים לה בעברית אצטלן, באנגלית זה sea squirt, אוקיי? אצטלן זה חיה מאוד מוזרה. למה? כי כשאצטלן הוא תינוק, בהתחלה יש לו גוף body. בהתחלה הוא קצת כמו frog, ראשן, like a baby frog. יש לו זנב, יש לו קצת כמו עיניים, זנב זה tail, ויש לו קצת כמו עיניים. אבל אז הוא עובר מטמורפוזה, והוא מפרק, he decomposes, מפרק את עצמו, הוא זורק את הזנב, את המוח, את המערכת עיכול, the intestines, ואז הוא נהיה משהו מאוד פשוט, very simple, מאוד יפה, אבל מאוד פשוט. אין לו עיניים, הוא לא יכול לזוז, הוא לא יכול לשחות, to swim, הוא עכשיו על אבן, ויש חומרים, material שנכנס ויוצא מהגוף שלו. אז המטמורפוזה הזאת היא כל כך מעניינת. הוא אומר שהשינוי צורה, the change of form, הוא תהליך דרמטי מבחינה ביולוגית, אבל גם מבחינה פילוסופית, in a philosophical way. והוא אומר, אני רוצה שילדים יחשבו על זה. אנחנו מלמדים את הילדים כל הזמן שצריך להתקדם, to go forward, להתפתח, to develop, אבל פה אנחנו רואים שהאצטלן, the sea squirt, הוא הולך אחורה. זה מאוד מוזר, ואז על זה אנחנו יכולים לחשוב. מה זה בדיוק ללכת קדימה, להתקדם? מה זה ללכת אחורה? אולי להיות יצור, a creature, להיות יצור פשוט שהחיים שלו טובים ואף אחד לא מאיים, threatens, אף אחד לא מאיים עליו, אולי זה להתקדם, אוקיי?
אז הוא אומר שמטמורפוזה זה חידה חידה ביולוגית גדולה. הוא אומר, צריך הרבה מאוד אנרגיה, הרבה מאוד זמן. האורגניזם נמצא בתוך סטרס מאוד מאוד חדש. היצורים, the creatures, הם הורסים את עצמם, they destroy themselves, הם הורסים את עצמם ובונים את עצמם מחדש from anew. זה כל כך מעניין פסיכולוגית לחשוב גם על עצמנו, דברים שאנחנו עושים שיכולים להרוס את עצמנו, to destroy ourselves, ואז לבנות חדש. אז המראיין, the interviewer, שזה נתנאל גמס, הוא אומר, כן, זה כמו הזחל, the caterpillar, הזחל שאז הוא בתוך גולם, inside a cocoon, ואז הוא נהיה פרפר, a butterfly. אז אורן הרמן אומר, כן, אוקיי, כולם מכירים את הזחל, אפילו אני זוכרת כשאני הייתי בגן, in kindergarten, היו לנו בגן זחל, ואנחנו הסתכלנו, זה משהו שכל הילדים מכירים, אבל הוא אומר 75% מכל החיות, בעלי החיים, the creatures, the animals, בעולם עוברים מטמורפוזה. הוא אומר, זה פשוט לא יאמן, it's unbelievable. זו תופעה מאוד מאוד פופולרית, והשאלה היא למה הם עושים את זה. אז סיבה אחת אולי זה השערה, זה תיאוריה, אוקיי? תיאוריה אחת שזה עוזר שלא תהיה תחרות competition, שלא תהיה תחרות בין ההורים, between the parents והילדים. בגלל שלדוגמה זחל, caterpillar, הוא אוכל כזה, ופרפר, butterfly, אוכל כזה, ואז הם יכולים להיות ביחד והם לא מתחרים, they don't compete, בסדר? זאת סיבה אחת. יש עוד תיאוריה שאומרת שאולי כשהזחל, the caterpillar, הוא תינוק, אם הוא רק זחל, אז הוא לא צריך כל כך הרבה אנרגיה, כי אז הוא לא צריך אנרגיה בשביל כנפיים, wings, אז הוא יכול לאכול, להיות יותר ויותר חזק, בלי הרבה מאוד אנרגיה מיותרת, excess energy, ואז הוא הופך לגולם, to a cocoon, ואז בום, פתאום באים הכנפיים והכל, ואז הוא נהיה בוגר, an adult. יש כל מיני תיאוריות. אורן הרמן, הוא בן 53, אוקיי? הוא מירושלים, והוא מומחה להיסטוריה ופילוסופיה של המדע, והוא גם בראש של התוכנית למדע, לטכנולוגיה וחברה, society, באוניברסיטת בר אילן. הוא כתב יותר מ10 ספרים למבוגרים, for adults, שתרגמו אותם, they were translated, תרגמו אותם להרבה מאוד שפות. והספר שהוא כתב על אלטרואיזם בטבע, Altruism in Nature, הוא הספר השנה בלוס אנג'לס טיים. בשנים האחרונות הוא התחיל לחקור, to research, את הנושא של מטמורפוזה בבעלי חיים, ובשנה שעברה הוא כתב ספר למבוגרים שקוראים לזה Metamorphosis, Natural and Human History. והוא פשוט כל כך אהב את הספר הזה, שהוא רצה לכתוב גם לילדים ממש קטנים, מגיל 3 עד 6. אז הספר הראשון בסדרה, in the series, הוא מספר על צפרדע, frog, צפרדע מאוד מאוד מיוחדת. החיים שלה זה במים, אוקיי? אבל בקיץ המים מתייבשים, they dry up, ואז מה היא עושה? היא חופרת בור, she digs a hole, חופרת בור באדמה, והיא הולכת לישון. שנה, כמעט שנה. ואחרי שנה היא קמה
והיא מאוד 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 רעבה, בסדר? והיא מהר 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 אוכלת, והיא קופצת אל הבריכה, ועכשיו יש לה הרבה חברים וחיים טובים. אז הרמן מספר שהוא רצה שהילדים יחשבו על זה, וזה יעורר בהם שאלות פילוסופיות. הצפרדע היא חיה בשני עולמות, אוקיי? חיה בשני עולמות. היא נולדת, she is born, בעולם של מים. אבל אז, בשביל לשרוד, in order to survive, היא צריכה לשנות את עצמה וללכת למקום אחר. הוא אומר, זה משהו שהרבה ילדים יכולים להבין, כי לפעמים אולי ההורים הם גרושים, divorce, והם צריכים ללכת מהבית של אבא לבית של אמא, או לפעמים המשפחה נוסעת למדינה אחרת, a different country, או אולי הם פשוט מרגישים אחרים, יש את הגן ויש את הבית, אז המראיין, the interviewer, הוא אומר, ויש את מי שהולך מהבית למקלט, to the shelter, אז הוא אומר, כן, כל ילד יכול לקחת את הסיפור למקום אחר, אבל אני חושב שכל אחד יכול להזדהות. להזדהות זה to identify, בסדר? כל אחד יכול להזדהות עם החיים בין שני עולמות, between two worlds. הוא אומר עם הקושי, with the difficulty, וגם עם היופי. והוא מדבר, הרמן, שהוא עכשיו, הוא פרופסור רציני, הוא מדבר על החיות האלה שעוברות מטמורפוזה, הוא אומר, הוא מדבר על זה כמעט כמו ילד, זה פשוט מרגש, it excites him, זה מרגש אותו. הוא אומר, אני התחתנתי בגיל 40, ואחרי גיל 40 נולדו לי 3 ילדים, ואני כל הזמן מסתכל על העולם דרך העיניים של הילדים. והוא אומר, אני חושב שאולי אני התחתנתי, I got married, אני התחתנתי בגיל 40 בגלל שאני קצת ילד, אוקיי? ואז אולי בגלל זה עוזר לי לכתוב לילדים. אז האינטרוויור, המראיין, שואל, זה היה קל בשבילך, was it easy לכתוב לילדים? הוא אמר, ממש לא. אנשים חושבים שזה יותר קל לכתוב ספר לילדים, אבל זה לא נכון. הוא אומר, אתגר קרת, שהוא סופר, an author, סופר מאוד גדול בישראל, הוא אמר שאין הבדל, there is no difference. הוא אומר, וגם אני חושב שאין באמת מאוד הבדל. גם כשאני כותב כתיבה מדעית, scientific writing, או שאני כותב ספר מדע פופולרי, גם אז אני חושב על ילדים סקרנים, curious children. אני רוצה ללכת איתם יד ביד, hand in hand, יד ביד, לאורך הספר, through the book, שהם ירצו להפוך את הדף, שהם ירצו ללמוד דברים חדשים. הוא אומר, לילדים יש מחשבה כל כך ראשונית, beginners thinking, ויצירתית and creative. וזה, כשאנחנו נהיים מבוגרים, זה קצת הולך לאיבוד, it gets lost. בספר על הצפרדע, הסיפור הוא לא מאוד fancy, הוא לא מתוחכם, sophisticated, אין בו שום דבר, ופשוט סיפור על מטמורפוזה. ואם ההורים, the parents, רוצים לעשות את זה פילוסופי, הם צריכים לחשוב ולדבר, אבל זה פשוט שם, וזה יכול לעורר מחשבה.
הוא אומר, נתנאל המראיין, the interviewer, הוא אומר, אני רוצה לומר להורים, כדאי לכם לשאול שאלות את הילדים, כי אתם רוצים עכשיו ילדים שחושבים, ששואלים שאלות ורוצים להבין את העולם. והרמן הוא אומר, אנחנו מאוד חושבים על עצמנו שאנחנו נפרדים, we're separated. אנחנו נפרדים מהטבע, we're separated from nature. אבל הוא אומר, אנחנו לא נפרדים, אנחנו חלק מהטבע. וכמו הטבע, גם אנחנו משתנים, we change. וכדאי להסתכל על יצורים, creatures, על יצורים אחרים בטבע, ואיך הם משתנים, איך הם מתמודדים, מתמודדים עם שינויים, וזה יכול אולי לעזור לנו. אולי זה יכול לעזור לנו איך שאנחנו מתמודדים עם שינוי. כי שינוי, change, שינוי זה דבר מאוד מאוד מפחיד. זה מפחיד גם אותנו המבוגרים וגם את הילדים. הוא אומר, כשאני מצליח לחשוב על עצמי, ואני חושב על עצמי כחלק מהטבע, זה יותר קל בשבילי, זה יותר קל לי להתמודד, to cope, עם כל מיני דברים בחיים. כשאני מבין ששינוי, change, זה הבסיס של כל דבר, כל החיים. אם אתה לא משתנה, if you don't change, אתה לא חי, אוקיי? אז לפעמים, כשאני עצוב, אני חושב על מדוזה. מדוזה זה jellyfish. אני חושב על מדוזה שהיא מדוזה, the immortal מדוזה. מדוזה בת על מוות, אוקיי? מה היא עושה? היא עושה משהו ממש ממש משוגע. אם אין אוכל, או אם יש רעל, venom או poison במים, המדוזה עוברת מטמורפוזה כל כך משוגעת, so crazy, שהיא חוזרת להיות ביצית. She goes back to being an egg. ואז אחר כך היא מתפתחת מחדש. She grows again, ממש משוגע. והיא יכולה לעשות את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לנצח forever. והרעיון הזה של אפשר לחזור בחזרה לילדות, the childhood, בשבילי זה משמח מאוד וזה גם מנחם, it's comforting. כי ברגעים קשים אני מבין שאפשר להתחיל מחדש ולהשתקם, to rehabilitate. אז הוא אומר, נתנאל גמס, הוא אומר, אבל קשה לראות את השינוי, במיוחד בימים האלו שהם קשים פה בישראל. הוא אומר, כן, יש תקופות, sometimes יש תקופות יותר טובות ויש תקופות פחות טובות, אבל שום דבר לא נשאר סטטי. הטבע מלמד אותנו לא לאבד תקווה, כי דברים משתנים. גם במציאות, in the reality, גם במציאות הקשה והמוזרה הזאת, והמשובשת הזאת, this distorted reality, הטבע תמיד כאן, עם הקצב שלו והמחזוריות, המחזוריות שלו, אפילו במקלט, even in the shelter, אפילו במקלט אפשר למצוא טבע, כזה חמוד, אפשר למצוא עכבישים, spiders, צרצרים, זה grasshoppers, ומחרסמים, זה rodents, טוב, אני לא בטוחה שאני רוצה למצוא את זה במקלט, אבל בשבילו זה משמח ומנחם, והוא אומר, זה דבר מלהיב, it's exciting. יש בטבע משהו מרגיע, relaxing, ומחכים. It makes you smarter, בסדר? ואני רוצה לעשות את התפקיד הקטן, my small role, ולהראות לילדים את היופי של הטבע.